היי hey, חברים, כאן ניר מנדלניר. אני עובד עכשיו על סגירה של עסקה נוספת ללקוח, ואני פותח את הווידאו הזה כי אני חושב שזו הזדמנות מצוינת לענות על סדרה של שאלות מאוד נפוצות שאני מקבל ממשקיעים במהלך השנים, שלמען האמת קשורים בנקודה הכי קריטית בכל תהליך ההשקעה, וזה בעצם הנקודה של הסגירה. אפשר לקרוא לזה סגירת העסקה, אפשר לקרוא לזה העברה, זאת אומרת, הטרנספר, העברת הבעלות, ואם נחבר את זה לשאלות, זה כמו, איך אני יודע שהנכס באמת עובר לבעלותי? איך אני יודע שהוא עובר לבעלותי על שמי, עובר עליי בטאבו, איך אני יודע שהוא עובר אליי בלי חובות, שעבודים, שבעצם כל התהליך העברה הזה שמתבצע, מתבצע כראוי. אז על זה אנחנו הולכים לדבר בווידאו הקצר הזה, ממש עם דוגמה קונקרטית שאני אשתף איתכם, איך אנחנו יכולים לבדוק לבד שהנכס עבר לבעלותנו בצורה קשרה ונקייה כמו שצריך. מי שאוהב את החומרים שלנו בערוץ ורוצה לקבל עדכונים על וידאו חדשים, אז נשמח ללייק, פרגון לערוץ וגם הרשמה כדי לקבל התראות על וידאו חדשים שלנו. ואם יש שאלות על נושא הוידאו הזה, על תהליך הסגירה, אנחנו נדבר היום על הדיד ועל הטייטל, נסביר מה ההבדל בין דיד לבין טייטל, כל השאלות בנושא הזה מוזמנים לשים בתגובות, ואני אענה לכם על השאלות. אז בואו נתחיל. קודם כל, נתחיל לתוך בעצם ההתבוננות בנקודה הזאת של הסגירה כתהליך. זאת אומרת, יש פה בעצם תהליך שנקרא טייטל. מה זה אומר טייטל? תחשבו על זה כמו שרשרת שבה יש בעלים על הנכס. יש את הבעלים הנוכחי שהוא מוכר לנו את הנכס, ויש מישהו שהעביר אליו את הבעלות, ומישהו שהעביר אליו, והשרשרת הזאת של העברות הבעלויות זה נקרא טייטל. זה בהפשטה, כי למען האמת, השרשרת הזאת זה לא רק בעלויות, יש עוד דבר שנכנס לתוך השרשרת הזאת, וזה מה שנקרא חובות, ושעבודים, או בעצם בתרגום לאנגלית, judgments ו-liens. אז בעצם יש דבר כזה שנקרא attorney, עורך דין, או ליתר דיוק title attorney, שזה עורך דין שמתמחה בנדלן, והוא עושה תהליך מאוד טכני פשוט, לעבור על השרשרת הזאת של הטייטל, כדי בעצם לראות שבקצה, מי שעכשיו מוכר לנו את הנכס, א', המוכר הוא באמת הבעלים, מי שמעביר לנו את הנכס, ובנוסף הוא בודק את ההיסטוריה הזאת של החובות ושעבודים. כל התהליך הזה זה נקרא title search, בעצם להעביר את לבדוק את השרשרת הבעלויות, שהתוצאה של מה שנקרא free and clear title, זאת אומרת שהנכס בעצם עובר אלינו נקי מחובות ושעבודים. התוצאה של תהליך הטייטל הזה, של כל הבדיקה הזאת, נקראת deed. deed זה בעצם מסמך של שמבצע רישום של העברת הבעלות, והדיד הזה בעצם, מי שחותם עליו זה קונה ומוכר, ואז הולך העורך דין המטפל בסגירת העסקה למחוז, שם בעצם בארצות הברית רישומי הבעלות מנוהלים ברמת המחוז, אצלנו בארץ זה כללי, שם זה ברמת קאונטי, מחוז, ובעצם מבצע רישום של המסמך המשפטי הזה, וזה מה שנקרא, וזה מושג מאוד חשוב, recorded deed. זה בעצם, אם אני אראה לכם פה בשיתוף מסך קצרצר, מה שעכשיו אנחנו עובדים למשקיע ובודקים, אתם רואים פה עותק של recorded deed, ואתם יכולים לראות, יש פה את הקיוגה קאונטי, יש פה גם דבר שנקרא warranty deed, זה מאוד חשוב, יש דבר שנקרא quit claim deed, warranty deed, את זה אני מסביר יותר בהרחבה בקורס סוגי ה-deeds השונים, ומה שאפשר לעשות בקלות זה להרים טלפון, אתם רואים פה אל הקיוגה קאונטי ולברר, יש לנו גם שיעור וידאו נפרד שאנחנו מסבירים שניתן גם לבדל את זה אונליין. זאת אומרת, יש גם סכמים של recorded deed, זאת אומרת, מישהו בא, עורך PDF כך, שזה נראה כאילו זה recorded, זאת אומרת, התהליך המלא שמומלץ לעשות, אין תחליף לעבוד עם טייטל, חברת טייטל ואנשים אמינים, זה לא שאפשר לסמוך רק על מסמכולוגיה, צריך לדעת איך מסמכולוגיה צריכה להיראות, זה חשוב. אבל מעבר לזה, יש נושא של לבדוק בדיקת נאותות את העורך דין שמטפל בעסקה, לראות שזה חברה מוכרת, ידועה ורשומה, וגם זה מאוד מאוד קל לבדוק אונליין, באמת מי מוכר לכם את הנכס, עוד לפני שהעסקה נסגרת,
לראות שזה מתאים למסמכים, לראות אחרי זה ולוודא בעצמכם בקלות אונליין שהנכס עבר לבעלותכם, ואת זה אנחנו מלמדים בווידאו אחר שיש לנו בערוץ, איך בודקים לבד, מי המוכר, ואת כל המידע שיש בעצם באתר המחוז אונליין. אז אם יש לכם שאלות על בכלל, כל דבר שקשור בנושא של העברת בעלות, איך אני יכול להרגיש בטוח ב-100% שהנכס עבר לבעלותי, נקי מחובות ושעבודים, שאלות על התהליך של, של הטייטל, טייטל סרצ', יש דבר שנקרא טייטל אינשורנס, זה בעצם ביטוח על כל התהליך הזה, ברגע שעובדים עורך דין, אז אפשר לבטח את זה. למעשה יש שני מסמכים שאנחנו תמיד נבקש מטייטל, אחד זה מה שאתם רואים פה, זה ה-recorded deed, ושתיים זה ה-owner's policy. ה-owner's policy זה בעצם ה-policy, ה-insurance policy, ה-title insurance, שאנחנו נבקש מהעורך דין לספק לנו את, את המסמכים. אז על כל שלב הנושא הזה מוזמנים לרשום כאן, ואני אשמח לענות לכם, ושיהיה בהצלחה בהשקעות. השקעות בטוחות ומוצלחות, זה הדבר הכי חשוב, קודם שהנכס יהיה בבעלותנו, ועל כל שאלה וחשש שקשורים בזה, תרשמו לי כאן. בהצלחה.